אליהו היה אישיות עצמאית וחזקה, מיוחדת. אפשר היה להבחין בזה גם בילדותו ובנעורה. למשל, התנהגותו כאשר נשלח לעיר אחרת ללמוד בבית ספר רוסי, ההחלטה הפשוטה והבהירה כאילו בעיני עצמו, אבל שהתברה אחר כך שהיא בניגוד לכל מה שמצפים מתלמיד ממושמע, לא להשתתף בהרבה מאוד שיעורים, אבל לשבת שעות רבות מאוד בספרייה של בית הספר ולקרוא. זה מעיד על עצמאות, על זה שהוא מחליט בעצמו מה טוב לו. או למשל, העניין שמשום מה הגיע לחיכוך עם בעלת הבית הראשונה שהוא גר אצלה בחדר, כנראה ממשהו אסתטי בענייני ארוחות, ושהוא עזב את העירה, הוא בעצמו חיפש לו דירה בלי להודיע להוריו, ומצא לו והמשיך. או בן כמה הוא היה אז? אני חושב שהוא היה אז בן 13 או 14, משהו כזה. לבד לגמרי. לבד בעיר זרה. כן. אבל לא רק זה, גם מה הייתה הבחירה שלו? למשל העניין הזה של ואיזו קריאה, זה שאז הוא פשוט נדבק לדוסטויבסקי, זה בגיל צעיר מאוד. מישהו יכול, נער יכול לקרוא דוסטויבסקי, אבל להימשך לקרוא ספר אחר ספר זה לא פשוט. ועוד דבר, בעצם ההידבקות, כנראה שהוא היה גם טיפוס בעל רוח די רומנטית, כי ברומנטיקה אני לא מתכוון דווקא אלא רומנטיקה, נאמר, של הצד של בחיים הפוליטיים, ומאוד מאוד היה קשוב וגם כמעט דבק במעללים של המהפכנים הרוסים. דבר שהדאיג את אבא שלו, שהיה גם, בעצם היה אבא שלו כבר היה ציוני, הנער לא היה ציוני, והאב חשש שפה יובד לו בן, והאב היה די חכם, לא רק להטיף לו מוסר או לגזור עליו שלא אני יודע, להשקיע זמן במשהו, הוא הבין שאת זה הוא לא יכול לעשות, הוא הציע לו הרפתקה בעצם. הוא הציע לו לנסוע לאן? לפינה נידחת באימפריה העות'מאנית. ואליהו נדלק לזה כנראה. אז זו נקודה אחת שרציתי להעיר באישיותו. התופעה המוזרה, שנערים באים ארצה, באים אז, נאמר, מרוסיה הצארית, ונכנסים לגימנסיה הרצליה, לומדים בשפה שלא למדו בה לפחות. אני מתאר לי שמי שחי יותר שנים, קצת דוב הגיע קצת לפניו עם משפחתו, אז ידע קצת יותר עברית. על כל פנים, שמסתגלים, לא רק שהם מסתגלים מהר ללימודים בעברית, אלא שבתוך זמן, אפילו לא, אי אפשר להגיד תקופה קצרה, בתוך זמן קצר ביותר, פתאום הם מרגישים את עצמם לנוער עברי בארץ ישראל. וזו הרגשה אותנטית. זו תופעה מופלאה לפי דעתי. ובעקבות זה להזכיר מה שלמעשה ארגן אליהו ביחד עם יעקב קבשנה, שהיה
אבל תרם קצת לרעיון, אבל מי שעשה את הדברים, וזה ההסתדרות המצוימת, המצומצמת, למעשה זאת הייתה תנועת הנוער החלוצית הראשונה בארץ. אם אתה עושה חשבון, נכון שכקבוצה, האמת היא שהם כקבוצה פעלו כמעט עד סוף עמהם, אבל לא כקבוצה מצומצמת. היה קשר כזה ביניהם, בסופו של דבר גם משפחתי בין האנשים העיקריים, והיתר היו חבריהם. אבל הגילוי הזה של נוער שרוצה להשתתף במאמץ הכביר הזה של בניין הארץ, בניין יישוב עברי בארץ, עד כדי מדינה, עד כדי הקמת מדינה עברית ריבונית, זו אחת מהתופעות הראשונות. הייתה התופעה, נאמר באותן שנים הייתה תופעה של נילי, אבל זה כבר הייתה לא תופעה של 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 נערים שיוצאים מבית ספר. הגילאים, כן, אהרון, לפחות אהרון אהרונסון, שהיה כבר מגלה החיטה וכבר איש מדע, מגלה החיטה קדמונה, לפחות אחותו, הם היו בני גילים אחרים, גם כן, כולם היו, גם יתר החברים, מרבית החברים של נילי כבר היו יותר מבוגרים. גם נילי זה היה מטרה מסוימת, ריגול. כאן זה היה, שם זה היה ריגול, ופה זה היה באמת התקדשות, התקדשות להגשמת הציונות. יש איזה, אתה כתבת משהו שזה מזכיר את לנין עם הקבוצה שלו? העניין של מה שאני כתבתי, שעצם הדבר שבהתחלה הם חשבו על קבוצה מצומצמת, בניגוד גמור לניסיון שקנו, ואחר כך הם היו אלה שפעלו כל הזמן דווקא למסגרות הרחבות והכלליות ביותר. אבל תחילה הם יצרו את ההסתדרות המצומצמת, לא מתוך התנסות בבניין הארץ, אלא מתוך זה שהם שמעו וידעו מה עשו מהפכנים. כך אני מבין. אחרת לא היו קובעים דווקא הסתדרות מצומצמת. כן. להפך, היו רוצים להסתדרות כמה שיותר רחבה. ואחר כך היה אליהו שנלחם עם השומר. נכון. בדיוק כבר אז נלחם. מיד, שנה, שנתיים אחר כך כבר נלחם עם השומר. לא, אני מתכוונת שהוויכוח שלו שנים יותר מאוחר, שהשומר רצו להיות אליטיסטים. נכון, לזה אני מתכוון. כן. לזה אני מתכוון. איך הכרת את אליהו? אני אגיד לך. קשה להגיד אם זה כילד או כנער. זה בגבול הזה. אין לזה בדיוק גבולות. כן, יצא כך ב-20 בסוף, בסתיו של שנת 29, אני חזרתי עם אמי לתל אביב אחרי שהיינו כמה שנים במוצא, בבית אברה, בארזה, ואני למדתי בירושלים איזה שנתיים וחצי, שלוש. ואחרי קיץ שלם בנהלל, שבו גם למדתי, שוב הייתי בנהלל, כי קודם היינו שם שנים, כי אבי היה שם רופא ראשון בנהלל. ובנהלל חווינו גם את מאורעות תרפ"ט, מאורעות 29. חזרנו אחרי זה לתל אביב. כשאני הגעתי לתל אביב,
ושוב לאותה קבוצה של נערים שהכרתי קודם, לפני שעזבתי אותה, וזו קבוצת נערים בתל נורדו, שבא, שעליה כתב יזהר, סמך יזהר, את הספר מקדמות, ושם הוא מכנה את כל אחד מאיתנו גם בשמו באחד הפרקים, בשמו הממשי. על כל פנים, כשחזרתי אליהם, הם אמרו לי יום אחד, בוא איתנו לחוגים. ואני לא ידעתי מה זה החוגים בכלל. התברר לי אחר כך שהחוגים זה, הנה שוב, תנועת נוער, לומד, שבעצם מקדשת את עצמה לחיים חלוציים, לבניין, בדיוק אותו דבר, אבל תלמידי הגימנסיה ובתי ספר אחרים בתל אביב, בירושלים וגם בחיפה. ואני באתי איתם בערב שבת עם חבריי לחוגים ונדלקתי ונדבקתי לחוגים האלה בערבי שבתות בייחוד. היו מגיעים מאנשים כמו אליהו, כמו משה שרת, כמו חי סחרוב, אינני יודע אם את יודעת מי זה. היה איש נפלא אחד, יוצא בוכרה, אני חושב, מהנדס, שהיה אחד מהמהנדסים הראשיים במפעל החשמל בגשר של רוטנברג, והיו מעלים דברים. ההיכרות הראשונה שלי עם אליהו הייתה בערב שבת כזה. אחר כך הרבה מאוד פעמים היו הזדמנויות שונות. כאשר הייתי מאוחר יותר מזכיר תנועת המחנות העולים, אז היו לי גם פגישות רבות עם ברל קצנלסון, אבל גם עם אליהו, גם עם משה שרת, שהיה בא גם אלינו עוד כשהייתי ילד, והוא בא לא רק בערב שבת, היו מתכנסים כל השכבות. אני הייתי אז בשכבה הצעירה, אבל היו גם השכבה המבוגרת. בהזדמנויות האלה אני הכרתי את האנשים האלה. רציתי לשאול, איך אליהו, בעצם שלושת הגיסים, גם דוב הוז, גם משה שרת, גם גולום, הם היו ממשפחות, איך נגדיר את זה, בלבטיות? בעלי בתים? משפחות של בעלי בתים. איך הם הגיעו לתנועת העבודה? נקרא לזה תנועת העבודה, תנועת הפועלים. בהסתדרות, ההסתדרות המצומצמת כבר הייתה עם הבנה שיש עוד תפקידים, אבל שהתפקיד אולי המרכזי זה ללכת לעבודה. ואם את שמת לב... אוקיי, עבודה זה עדיין לא שייך... אז אם, כן, זה עבודה זה, אז הם הלכו לדגניה. כן. הם הלכו לדגניה. שני אנשים שלחו את משה ללמוד, והלכו לדגניה. ככה התחיל הקשר. עכשיו אני אגיד לך עוד דבר. במלחמת העולם הראשונה, ואת זה צריך להזכיר, דיברתי על העצמאות של אליהו, על מחשבתו העצמית ועל אישיותו החזקה. נתפלגו הדרכים. ביישוב, הנהגה הציונית שחששה מאוד מזה שהטורקים יעשו ליישוב מה שעשו לארמנים, קראה להתעטמנות, לקבל, אבי למשל, נעשה אוטומני, ולכן הם גייסו אותו לצבא, והוא היה רופא צבאי שלהם, אבי היה סרן אוטמני במלחמה, ונפל בשבי, אצל הבריטים, כשהם התפרצו צפונה הוא נפל בג'ינין בשבי. אבל
ותלמידי הגימנסיה, חלק ניכר מהם, התגייסו, כי רצו מהם גם שיתגייסו, שיהיו בצבא, וחשבו שהנה הגילוי הזה של, של פטריוטיזם, כאילו ייצור מחסה שיבטיח איכשהו את קיומו של, של היישוב. וגם משה וגם דוב הלכו. הם רבו בש... איתו כאילו. ואליהו ניסה למנוע מהם, בייחוד מדוב ניסה למנוע ממנו. ושם נתפלגו הדרכים. ודוב באמת באמצע, באמצע שירותו שב וחזר, ערק מן הצבא, ומאז הסתובב בארץ, אף על פי שהיה ידוע ש, שרודפים אחריו ובולשים אחריו, ועסק בהשגת נשק ליישובים יהודיים. זה מעיד, והודה בעצם לאליהו שהוא צדק. זה מעיד על, על מחשבתו העצמאית, על עצמאות מחשבותיו של, של אליהו, שזה היה לא רק בניגוד לחבריו, אלא גם בניגוד לתפיסה של ההנהגה היישובית, כאילו, במידה שהייתה הנהגה, היא לא הייתה, היו ידועים, כי היה... זה, וככה, ככה, הם בסופו, בסופה של המלחמה, הם שהיו בין היוזמים הראשונים להקמת הגדוד העברי, להתנדבות, ובגדוד, הם נפגשו, בגדוד, ביותם במצרים, הם נפגשו עם אנשים הרבה יותר מובהקים של תנועת העבודה, למשל עם ברל, למשל עם יבנאלי. ינאית. ינאית הייתה רק בבעד של הגדוד, אני מדבר בגדוד עצמו. בגדוד עצמו. בבעד הגדוד. ברל, יבנאלי ומי עוד היה? היו שם. שקולניק היה. שקולניק היה שם, כן. ובן גוריון היה שם, ובן צבי הגיעו עם הגדוד האמריקאי. ושמה, שמה, בתוך הפגישה הזאת, הייתה איזו, זה היה מעניין שדווקא בגדוד זה קרה, הייתה איזו התחה ואיזו התמזגות איתה בין חלקים שהיו מקודם מנוגדים מאוד כביכול בתנועת העבודה. בן צבי וברל היו פועלי ציון, אמנם לא פועלי ציון שמאל, עוד לא היו, אבל הם היו מנהיגי פועלי ציון, מרקסיסטים כביכול. וברל היה מנהיג של הבלתי מפלגתי, שהאידיאולוגיה שלו הייתה לא מרקסיסטית ולא לקוחה מארצות אחרות או זה, אלא שמחשבתו הייתה תמיד למצוא את הדרך של פועלי ארץ ישראל לפי התנאים שלהם פה בארץ הזאת. והוא, שכתב לפני שהתגייס ממש, כתב, הרצה הרצאה שאחר כך הודפסה, הרצאה ארוכה מאוד שנקרא לקראת הימים הבאים, שבה הוא בעצם פרס את תוכנית העבודה, את החזון של מה שצריך יהיה לעשות, ואיך צריך יהיה להתארגן. וכשבא החוברת הזאת התגלגלה בין אנשים, וכשבן גוריון ובן צבי הגיעו לקרבת מקום והגדודים חנו אחד על יד שני, התברר, קרא בן גוריון את החוברת הזאת, והתברר לו שבעצם אין שום ניגוד בינו לבין ברל. ואז הוא הציע שהם ייפגשו ונפגשו דווקא באוהל של, של, של שקולניק, ושם נדברו על העניין של הקמת
מסגרת אחת משותפת. בעצם זו הייתה המסגרת שהוקמה ב-1919 בוועידה בפתח תקווה, והוקמה אחדות העבודה הראשונה הכללית, כן. עוד כשלא הייתה הסתדרות כללית. כן. והפועל, ואשכול מסכן לא התאחד איתם, כי הפועל הצעיר סרב להתאחד. ואז התאחדו רק פועלי ציון והבלתי מפלגתיים, והם הפכו לרוב. והנה מה שפה אני רוצה, מה שטבעי היה שבתוך כל ההתאחה הזאת, גם אליהו וגם דוב וגם חבריהם, איכשהו שהיו בגדוד, היו שותפים לכל העניין הזה, והתברר אז שלא כמו אחר כך, שבכל מפלגה תמיד ההנהגה היה לה מאוד קשה וניסתה לבלום את הצעירים מתוך טיפשות במקום להעלות אותם, שמה הם התקבלו בעצם לחוגי ההנהגה, אף על פי שהיה הבדל בגיל בין נאמר ברל ובן גוריון ויבנאלי ואלה, אליהו, משה שרת ו... אולי הם העריכו, כאילו היה חסר להם הארץ ישראליות, כאילו... גם הם כבר היו, ברל ובן גוריון כבר היו ארץ ישראלי. הם הרגישו כן. כבר ארץ ישראלי, כן, לא יודעים מה גולה. הם כבר הרגישו ארץ ישראלי. אבל צריך לזכור שעד, בעצם עד מלחמת העולם השנייה כמעט, מרכז הציונות היה בגולה, כי מרכז העם היה בגולה, המועמדים לעלות בארץ היו בגולה, והמקום שבו היה צריך להיאבק פוליטית ודיפלומטית היה לונדון, וההנהלה הציונית ישבה, בעצם הפעילים שלה ישבו בלונדון. כל הקונגרסים, אף קונגרס לא היה בארץ. כן, הקונגרסים היו אז, אבל לא רק זה, כל השנה אגב ישבו שם. זה קרה עד, לאט לאט עבר המשקל יותר ויותר לארץ, עם הגידול של היישוב פה, ועם גידול כוחו הכלכלי, ועם גידול הביטחון של ההנהגה המקומית. ואני רוצה להגיד לך, הכלי העיקרי הפוליטי שגדל בעצם לפי דעתי לעניין הזה, ושיכול היה להתחיל לשאת במרכזיות, זו הייתה הקמת מפלגת פועל ארץ ישראל, שזה היה אז אומנם לא רוב מוחלט, אבל המפלגה הגדולה ביותר. אז הוקם הגוף שיכול היה להתחיל לסחוב את המרכזיות לארץ, כי כל יתר המפלגות עוד המרכז שלהן היה עדיין בגולה. בארץ ישראל לאט לאט הפך המרכז הזה לאבן השואבת של העלייה החלוצית. בוא נחזור רגע לאליהו גולום. אני לא קוראת לו אליהו, לא, זה אליהו. בשבילי הוא גולום. והוא היה בין האנשים שבעצם מאז 19 עד סוף 29 כל הזמן פעלו וטבעו. זה לא היה אחר כך בסוף באופן פתאומי, זה לאט לאט היה מסע ומתן מתמשך מאוד בין המפלגות, ולאט לאט בפעילות המשותפת בתוך ההסתדרות הכללית הם ראו שבעצם הם כמעט אותו דבר, והם התאחדו. כל הזמן קוראים לו מר הגנה. כן. האיש שיסד את ההגנה, אבי ההגנה, אבל הוא אף פעם לא נשא שום תפקיד פורמלי. איך זה... הוא היה תמיד חבר במפקדה.
אוקיי. אני אגיד לך כך. אליהו היה איש הגנה שקנה את את הרגישות הזאת, את המתח הזה ואת הנכונות הזאת ואת החשיבות, לא רק החיוניות הקיומית של יכולת הגנה עצמית של היהודים, הוא עוד התרשם מזה מההגנה העצמית ברוסיה. והוא בא הנה עם המחווה הזאת, בעצם לדורות מסוימים של יהודים זה היה פצע. למשל, ליוסף חיים ברנר, שבעיניו, אם אני מנסה לתמצת את הבעיה כפי שהיא הייתה בעיניו, בעיניו זה היה כך שבני אדם או ציבור שלא יכול בעצמו לחיות מעבודתו, זה בלתי מוסרי. הוא הדין, אותו ציבור, אם הוא לא יכול בעצמו להגן על עצמו. זה בלתי מוסרי. ולכן העניין הזה של אליהו, גם של דוב, של משה ואחרים, אבל אצל אליהו זה היה, זה התחיל, זה נבע מהצורך המוסרי להיות כאלה שיכולים להגן על עצמם. אבל אם תשאלי, אני חושב שעד סוף ימיו הוא לא היה קצין גבוה, הוא לא היה גנרל, אמנם שפרינצק אחרי מותו, כשהוא ספד לו הגנרל ההגנה, אבל הוא לא היה גנרל, הוא לא היה קצין, במידה מסוימת הוא נשאר תמיד אותו סמל שהוא היה בגדוד העברי, אבל הוא הבין את הדברים, אבל הוא היה באמת המפקד של הרוחני של ההגנה, וכל חייו הוא נתן גם לשיקולים, והם היו אז שיקולים לא של צבא, אלא היו שיקולים בעצם של תנועת מחתרת כללית של היישוב, של היישוב כולו, שהוא לחם עליה עוד מימי השומר שהיא תהיה כללית, ואני עכשיו עוסק בכתיבה של השלב שבו באמת מקימים את בצרות נוראות, אחרי פירודים ופילוגים, מקימים את המסגרת הכללית הזאת, שהוא ניסה תמיד לשמור על כלליותה, וניסה יחד עם זה בשלבים מסוימים גם להפיק ממנה דברים שלא היה קל להפיק ממנה. למשל, הגיוס להגנה והשתתפות החוגים השונים והמעמדות השונים בהגנה לא היה על יסוד גיוס חובה, אלא הוא היה גיוס וולונטרי, השתתפות וולונטרית, ותמיד צריך היה לקבל את ההסכמה של כולם. בזה הוא היה אולי האמן העיקרי, ולכן הוא היה מר הגנה. ואף על פי שהיו אחר כך זמנים שהוא התפטר, מפני שלמשל, מפני שהיו חוגים ביישוב שהיו מעוניינים אמנם שיהיה מאבק נגד, למשל החוג של רוקח וכל האזרחי שהיה סביבו, הם היו כאילו בהגנה, אבל מאוד פחדו מזה שההגנה תעסוק במאבק נגד הבריטים, לכל היותר בהפגנות. הם כן היו שבעי רצון מזה מה
מזה מה שהאצל והלחי עושים, כי אלה כביכול לא אנחנו. בשעה שאליהו וישראל גלילי ואחרים שהיו, ובן גוריון ודאי, רצו שההגנה היא שתעשה את זה. אז היו אחר כך, אבל מבין כל האנשים, זה היה האיש שכל החוגים, גם חוגי ימין, וגם חוגים עוד אפילו קיצוניים יותר, נתנו בו איזה אמון שהוא והבינו שזה האיש שאם הוא עומד על משהו, זה על משמר כלליותה של ההגנה. זה מה שאני יכול להגיד לך. מעניין אותי היחסים שלו עם ז'בוטינסקי. היחסים עם ז'בוטינסקי, הם השתנו. הם התחילו כיחסים של מרחוק כהערצה. בפגישה הראשונה כבר של ועד המתנדבים, או של המתנדבים כולם, אני חושב של הוועד, או לא, של המתנדבים כולם, עם ז'בוטינסקי, כשעשו לו מסדר והוא נעם, אולי בפגישה של הוועד איתו, הם כבר הרגישו איזה זרות שהיא. אבל אחר כך, ביותם בגדוד, הם מאוד השתמשו בו ורצו אליו, והתייעצו איתו. למשל, יש שם הדבר שנראה היום פרדוקסלי, שבא אליהו להתייעץ עם ז'בוטינסקי, איך מסלקים את יבנאלי מכל העניין, כי הוא מפריע בקיצוניות שלו. בקיצוניות שלו נגד שרצו שהפקודות תהיינה בעברית, וכל מיני דברים כאלה, כן. כן, והצעירים הבינו שזה עוד לא הזמן לדרוש, כי זה לא ילך. אבל אחר כך, לאט לאט, זה השתנה עם חילוקי דעות, נאמר חילוקי דעות על מה שהיה, בכפר גלעדי ותל חי. כי ז'בוטינסקי עשה שם שיקול דעת טקטי ואסטרטגי קר, והוא החליט שלא יוכלו לעמוד שם, ולכן הוא אמר שצריך להחזיר אותם. אנשי תנועת העבודה כבר נאחזו באמרה הזאת שניסו ליצור אותה אז, שמקום אין עוזבים ואת הקיים, ועל הקיים אין מבטרים. נדמה לי שאת זה כתב ברנר, משהו כזה, אני לא זוכר מי כתב, על כל פנים נאחזו בזה, והיה ויכוח בוועד הזמני שהיה אז, או משהו כזה, אני לא זוכר איפה שזה היה, והם נשארו שם. ופה התחיל איזה ניגוד, אחר כך התחיל ניגוד בין אליהו ובין ז'בוטינסקי במה שקרה במאורעות בירושלים, בשנת 20, בפרעות בירושלים, כי הם הציעו את הפיקוד לז'בוטינסקי. והוא נאסר. אבל למה הוא נאסר? את יודעת למה הוא נאסר? אני לא יודע אם כתב... כן, אבל למה? איך זה פתאום אסרו את מפקד ההגנה? אני אגיד לך איך. כשהוא נעשה מפקד ההגנה, הוא עשה את זה לפי תפיסתו שלו, והוא חשב שזה לא צריך להיות במחתרת. הוא עשה מסדר כללי של כל חברי ההגנה והופיע שם לעיני המשטרה והפקידות הבריאה, ובעצם לעיני הממשל, זה היה עוד ממשל צבאי. זה היה טבעי לגמרי שהם יאסרו אותו אחר כך, אבל זה היה בניגוד לכל התפיסה. היו שם אז
בוועד ההגנה בירושלים, רחל ינאית ואביו של יצחק רבין, נחמיה רבין, וביניהם זה היה מעשה שלא יעשה, אבל הוא היה מפקד. אחר כך, בעצם, כל עוד הוא היה אסור, האמת היא שהפכו אותו לגיבור האומה. למשל, היו אז בחירות, אני חושב, לאספת הנבחרים, ולבד הלאומי אחר כך בתוך העניין, אפילו אחדות העבודה, וגם הפועל הצעיר, כל אחד מהם, שמו את ז'בוטינסקי כראשון בין כל האנשים שלהם, כי זה היה עניין סמלי. אבל אחר כך, כשהוא יצא, והקים את, והתחיל עם התפיסה הרוויזיוניסטית שלו, והגיע עד כדי מאמרו, כן, לשבור את ההסתדרות. יב רחם, כן. זה היה טבעי שהתחיל ניגוד, ואם את רוצה לדעת, מעניינים ביותר, יש מאמרים חשובים מאוד של בן גוריון ושל בר, אבל יש על הרוויזיוניסטים והרוויזיוניזם, יש גם בשנות ה-20 הראשונות מאמרים חשובים ביותר של אליהו, על הניגוד בין. ולגבי משה סנה, אני מבינה שזה לא בספר שלך, אבל משה סנה היה... זה עוד לא הגעתי לשם. אז תספר לנו. טוב, זה אני יכול לספר רק לא על יסוד מחקר התעודות, כי עוד לא עשיתי את זה, אבל אני יכול לספר על יסוד זיכרוני, אבל מזה לא... זיכרון זה דבר טוב. זה דבר חשוב. משה סנה הגיע מן הגולה, ואז נתפסו לזה מי שקבע אז, נאמר, בסוכנות היהודית ובמפלגות השונות, ההנהגה, שזה אחד שיכול להתקבל גם בימין וגם בשמאל, וגם בשמאל, כי הוא... פרדוקסלי קצת, שיודעים מה היה... אחר כך זה לזה. וזה גם הוא עוד לא ידע. גם הוא עוד לא ידע. והוא נתמנה לרמה. ואני זוכר שכשהוא נתמנה לרמה, אני הייתי... רמה זה מפקד... ראש מפקדה ארצי. זה, הוא היה מאוד צעיר אז יחסית. הוא היה, כן, אבל היה לו כבר זקן. צעיר, לא, הוא לא יחסית היה... יחסית בשביל... אני חושב שהוא לא היה הרבה יותר צעיר מ... ודאי לא היה יותר צעיר מישראל גלילי. אוקיי. שאחריו היה... מה עם המשך הספר? המשך הספר שלי? אני מתקשה לכתוב את זה, אני מקווה שאספיק עוד. אני... מבוגר אולי מדי, אבל אולי יהיה לי עוד פנק. אתה מתקדם איתו? לאט מדי. איפה, לאן הגעת? לשנות ה-30. נשאר לנו... עד 45. עד 45 הוא נפטר.